חותכת את המסייר. אני סבתא של אלרועי. שלום חברים. שלום חברים. אני סבתא של אלרועי. אני עכשיו עושה מסייר. אלרועי מאוד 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 אוהב את הסלט הזה, והוא אוכל אותו ממש מלא. זה כל הירקות, עם לימון, עם כרובית, עם גזר, עם גמבה, עם בישבש. ולא רק הם כאן, גם אני כאן. גם רומי שלי עוזר לי, הוא ילד גדול ומקסים, הוא עוזר לסבתא שלו במלא דברים. אלרועי עוזר לי ומצלם אותי כי הוא אוהב מאוד את הסלט הזה. וזהו, שיהיה לכם שבת שלום. תיקחו את המתכון ממנה. שמים כרובית,